שלום, שמי אבי יעקובוביץ' ואני יועץ לתזונה וריפוי טבעי עם ניסיון של 40 שנה בערך. בנוסף לכך אני עורך כתב עת שנקרא אלומה ומחבר הספרים הנס הירוק על עשב החיטה והספר רפואה טבעית לדלקת חניכיים ועד 120. החלטתי בעידודה של ידידתי יהודית מירושלים לתת מספר הרצאות במסגרת היוטיוב, ואני מקווה מאוד שההרצאות האלה תצלחנה ויהיה לזה פידבק. אני רוצה רק להקדים דבר חשוב אחד. אני נותן דברים אינפורמטיביים ולא התווייתיים, ולכן כל מי שיש לו בעיה בריאותית מומלץ לו להתייעץ עם רופא בטרם הוא מבצע את הדברים. דבר שני, אני מניח שבעקבות ההרצאה יהיו אנשים שירצו להתייעץ איתי או לשאול שאלות, אז אני כבר אומר את המספר טלפון ואתם מוזמנים להתקשר. הטלפון שלי הסלולרי זה 052-866-3959. דבר אחרון, לכל הדברים האלה יש גם צד מעשי. אני אשתדל בהרצאה של היום להראות לכם לא רק את הדברים באופן ויזואלי, אלא גם להמחיש בצורה של הפקת מיץ ודברים אחרים. נושא ההרצאה של היום הוא עשב החיטה בשילוב צמחי בר כמענה טבעי למחלות כרוניות ומחלת הסרטן. הנושא הוא נושא כבד, רציני, ואני מניח שיהיו אנשים שיתעניינו בנושא. יש פתגם שאומר שהאמת טובעת בים של זוטות. ההרצאה של היום היא לא זוטות. היא דבר רציני מאוד שיש לו משמעות מעשית. ההרצאה מחולקת לשלושה חלקים. בחלק הראשון אני אסביר מה זה עשב החיטה, מה חשיבותו, איך משתמשים בו. בחלק השני אני אדגים משהו על צמחי הבר, שאני מאמין בהם מאוד. ובחלק השלישי אני אראה לכם איך מכינים מיץ מעשב חיטה, שזה באמת דבר מיוחד מאוד, בתוספת צמחי בר. ולקראת סיום אני אולי גם אצטט כמה דברים מבחינה רפואית של אנשים שיש להם ניסיון ותארים רפואיים שמעידים שהמשקה הזה של עשב חיטה עם צמחי בר יש לו עוצמה תזונתית רפואית מהמעלה הראשונה. לסיום אני גם אפנה אתכם למקורות שבהם אפשר להשיג צמחי בר, כי האמת היא שקשה מאוד להשיג צמחי בר למעט אנשים שמלקטים את הצמחים. וזהו, אז אבא ונתחיל. עשב החיטה הוא בעצם צמח, חיטה נבוטה, ששמו אותה באדמה, ואז היא גדלה לגובה של 15 סנטימטר, 17 סנטימטר, קוצרים את זה, ומנצלים את העשב בשתי צורות עיקריות. הצורה הראשונה, אפשר לקחת את העשב חיטה, פשוט ללעוס אותו, ומפיקים את המיץ. והצורה השנייה זה על ידי הפקת מיץ במכונה. מורתי רומא צור מאמירים נהגה גם לקצץ את העשב חיטה ועל אבוקדו, ממרח, לחם וכדומה. אבל המקובל יותר זה לעשות מיץ מעשב חיטה או ללוס אותו ולפלוט את היתרה. החשיבות של עשב החיטה היא בעצם בעובדה שאנחנו פה ממזגים שלושה דברים, גם דגן, גם נבט וגם צמח שיש לו קלורופיל. ומסתבר שהצמח הזה, אם ינצלים אותו בצורה נכונה, הוא בעל ההשפעה תזונתית יוצאת מן הכלל וההשפעה הרפואית כבירה, כולל אפשרות לסייע לאנשים במחלות כרוניות וחולי סרטן. אני תיעדתי את הידע על עשב החיטה, לפחות הידע שלי ושל מחקרים שונים, בשני כרכים, הנס הירוק, עשב החיטה, בשורת הבריאות לאנושות. כרגע אני מסתפק בזה שאני אומר שעשב החיטה
צמח בריא מאוד, בעל ערך תזונתי גבוה והשפעות רפואיות יוצאות מן הכלל. אנחנו נקדיש הרצאה נפרדת גם לעשב חיטה. לגבי צמחי בר, צמחי הבר הם צמחים שגדלו ללא מגע יד אדם, הם אורגניים, בעלי ערך תזונתי גבוה מאוד, יש להם כוח אחסון מאחר והם מאוד חסונים, אז גם כוח האחסון שלהם יכולים להחזיק מעמד אפילו חודש, בניגוד לצמחי תרבות, כמו פטרוזיליה או חסה, שמחזיקים מעמד שבוע וכדומה. המיוחד בצמחי בר, מעבר לזה שהם אורגניים וחסונים, זה שהם פשוט מוסיפים ערך תזונתי והשפעות תרפויטיות חזקות מאוד. כל צמח עם הספציפיות שלו. כל הרעיון הוא, וזה דבר שהשכלתי להשיג רק בשנה האחרונה, כל הרעיון הוא לשלב ביחד גם את עשב החיטה וגם את צמחי הבר. חסידי שיטת הנביא גמור בדרך כלל מדברים על הפקת מיץ מעשב חיטה בלבד, או בתוספת פטרוזיליה או סלרי, אבל אני הגעתי למסקנה, וכמוני גם ידידי דוקטור מרדכי הוכברג, שהתוספת של צמחי בר היא זו שנותנת לעשב חיטה את האפקטיביות המאוד מיוחדת, שהופכת את זה ממש לתרופה חזקה מאוד למחלות כרוניות ואפילו למחלת הסרטן. אני לא מתיימר לומר שהקומבינציה הזו מרפא סרטן. אני חושב שסרטן היא מחלה קשה. אני כן אומר שמי שיקח את עשב החיטה עם צמחי הבר, בין אדם בריא או אדם חולה, ולא משנה מה המחלה, הוא יווכח על בשרו הוא שהתוספת הזו היא משפרת את בריאותו, מחזקת את כוחות הריפוי הטבעיים שלו, ואם הוא גם יקפיד במקביל, אם הוא גם יקפיד במקביל לשמור על אורח חיים בריא, על תזונה נכונה, על שינה טובה, על פעילות גופנית, חשיבה חיובית, ייתכן מאוד שהמשקה הזה יכול גם לסייע לו להשתקם ממחלת הסרטן. אז ברשותכם, לפני שאני אצטט את דוקטור אורברג, אני אראה לכם מעשית איך עושים את המיץ המופלא הזה וכדומה. אז אני הבאתי פה את עשב החיטה, אגב אתם רואים הוא ירוק, כהה, סימן שהוא איכותי, ואני הבאתי כמה צמחי בר, במקרה הזה שומר, סירפד, תודרה, שנקרא בערבית מוקרה. האמת היא שהקומבינציה של הצמחים לא כל כך חשובה. מה שחשוב שהצמחים יהיו צמחי בר, טריים, ולהשתמש במספר צמחים. תיאורטית אפשר להשתמש גם בצמח אחד בתוספת לעשב חיטה, אבל כמובן האפקטיביות יותר גדולה אם אנחנו משתמשים בארבעה צמחים או אפילו בשישה צמחים. אז שימו לב לביצוע. דבר ראשון, אני לוקח עשב חיטה ומכניס למכונה. עכשיו נגלה שנייה. נגלה שלישית. שלוש נגלות של עשב חיטה. עכשיו אני לוקח את צמחי הבר. כמובן שהם שטופים, ואני מפעיל את שוב את המכונה. והנגלה האחרונה, עשב חיטה. חשוב להבהיר שדוקטור הוכברג, ואני מסכים איתו, ממליץ להשתמש בצמחי בר כדי 15% מעשב החיטה. בעצם, כי לדעתו צמחי הבר מאוד מרוכזים,
כדאי לדלל אותם עם עשב החיטה. הוא סבור שאפשר גם להכין עם מיץ גזר, מי שאוהב את זה, או עם מיץ שיבולת שועל, בר וכדומה. אבל הרעיון הוא שצמחי הבר מהווים רק 20-15% מעשב החיטה. שימו לב שעשיתי פה 4 נגלות, כן? הנגלה הראשונה עשב חיטה, השנייה הייתה עשב חיטה, השלישית עשב חיטה, הרביעית צמחי בר והחמישית עשב חיטה. אז זה באמת 1/20. כלומר, לא 1/20, הכוונה חמישית צמחי בר. כעת, יש עוד פטנט פה במכשיר, אני מחזיר אותו ועושה שוב, עוד פעם מפעיל את המכונה כדי ששארית המיץ תרד. עכשיו, מתקבל פה כאמור מיץ נפלא, שגם טעים למדי, של עשב חיטה עם צמחי בר. חשוב להקפיד על 3 דברים בנוגע לשילוב המצוין הזה. הדבר הראשון, שכדאי להתחיל בהדרגה, כי המיץ הזה הוא חזק, הוא פוטנטי, הוא עוזר לנקות רעלים, הוא משקם את מערכת העצבים, משפר את זרימת הדם, ולכן אנחנו לא רוצים לחוות תופעות של ניקוי שהן דרסטיות מדי. ממליצים להתחיל בכמות קטנה, כפי שהראיתי לכם, 4 פעמים עשב חיטה, פעם אחת צמחי בר. לאחר מכן אפשר לעלות לכמות, הכמות הסבירה היומית היא רבע כוס, אפשר גם שליש כוס. הדבר השני שמאוד חשוב, שאני ממליץ לשתות את המיץ הזה לא ליד האוכל, לפחות שעה, בין הארוחה לזה. אפשר, יש כאלה שלוקחים את המיץ בבוקר, יש כאלה אחר הצהריים. כל אחד צריך להתנסות לראות מתי הזמן האידיאלי בשבילו. בשיטת אנוויגמור סבורים שכדאי לשתות את המיץ עשב חיטה בבוקר. אני לא לגמרי מסכים איתם, אני חושב שזה דבר אינדיבידואלי. וכל אדם צריך לעשות על עצמו שתיית עשב חיטה בשעות אחרות ביום, לראות מתי האידיאלי. הדבר השלישי, הנקודה האינדיבידואלית. כל אדם הוא אינדיבידואל אחר, וייתכן מאוד שלאנשים מסוימים עשב החיטה הוא טוב, לאנשים אחרים הוא פחות טוב. לכן הייתי ממליץ להתייעץ עם מישהו שיש לו ניסיון בטרם משתמשים, למרות שאין פה שום בעיה של רעילות ושום בעיה של עניין רפואי. אני הייתי רוצה ברשותכם להקריא לכם קטע קצר ש... דוקטור אוכברג ידידי, שהוא עורך תזונה פלוס, הוא חסיד גדול של הרעיון הזה של צמחי בר פלוס עשב החיטה או מיץ גזר, ושימו לב מה הוא אומר. הוא אומר ככה, חולי סרטן רבים מגיעים אליי במהלך השנים לטיפול טבעי. כאמור, אני מבהיר להם שאינני רופא ואינני רשאי להחליט לגבי הטיפול אותו הם מעדיפים. אך את אלו שמוכנים לעבור לטיפול טבעי, או לפחות לשלב אותו, אני מלמד מה לעשות. הצלחות ניכרות היו עם מיצי ירקות ועזבי בר אכילים, גם יחד. הגיע חולה שהיה לו מלנומה ברגל. הוא נותח ואחרי כשנה וחצי הרגיש רע. בבדיקה התברר שהכבד שלו מלא גרורות סרטניות, והעריכו שנותרו לו כחודשיים לחיות. לימדתי אותו להכיר צמחי בר אכילים והוא שתה מיצי גזר עם כמות של 15% צמחי בר. הוא חי 13 שנה. מקרה נוסף היה עם אישה שחלתה בסרטן הריאות והושפזה. לימדתי את בני משפחתה להכיר צמחי בר אכילים וכל יום הם הכינו ונתנו לה לשתות דרך צינורית האכלה ליטר אחד מיץ גזר עם עשבים. אחרי 3 חודשים היא באה אליי לביקור והיא חיה עד היום. שנים רבות מאוד. מקרה נוסף היה עם אישה מבוגרת שרופא הבחן שיש לה סרטן השד. אחרי טיפול כימותרפיה אחד היא אמרה שהיא מוכנה למות ולא לעבור עוד טיפולים כאלה. לימדתי את בנה להכין צמחי בר אכילים והמשפחה הכינה לה כל יום מיץ גזר עם כמות של כ-15% מיץ צמחי בר. היא חיה עד היום שנים רבות ללא סרטן. תראו, אני חוזר ומדגיש.
אני לא אומר שהקומבינציה הזו מרפא סרטן או מחלות כרוניות. אני כן אומר שמניסיוני 40 שנה וניסיון של דוקטור אורברג 70 שנה ועוד רבים וטובים, השילוב בין שניהם הוא פוטנטי מאוד, הוא משפר את הבריאות, ואנחנו כולנו יודעים שהעיקרון ברפואה זה לא להילחם נגד המחלות, אלא לשפר את הבריאות, לשפר את האיזון, ואז הגוף מתחיל ליישם את כוחות הריפוי הטבעיים שקיימים בו. אנחנו לא יודעים עד כמה כוחות הריפוי האלה הם חזקים ופוטנטיים, צריך לתת להם צ'אנס. כאמור, אורח חיים בריא ושימוש בצמחי בר איכותיים. זה הסוד וזה מה שאני ממליץ לכם. עשב החיטה אפשר לקנות בחנויות טבע. זה לא יקר, זה עולה בסביבות 12 שקלים, 13 שקלים, וזה מספיק לשבוע ימים. בעצם מספיק לשבע מנות, פחות או יותר. שותים בסך הכל פעם ביום. צמחי בר זה סיפור אחר. קשה מאוד להשיג את הצמחים האלה, ומי שלא מכיר אותם, עדיף לו לא להתעסק עם זה, כי יש גם צמחים בעייתיים. עד היום היה אפשר להשיג צמחי בר רק אצל אנשים שמטיילים בטבע ועושים טיולים ומלקטים, מה שנקרא לקטים. אבל אני הגיתי רעיון חשוב מאוד, מאחר ואני מכיר את הנושא הזה, אני מלקט צמחי בר והכנתי צרור צמחי בר. בעצם בצרור הזה יש ארבעה צמחי בר, עם דפי הסבר מפורטים הכוללים את תכונות הצמחים, ו תווית יפה שבה אני מסמן איזה צמחים השתמשתי. הכמות שיש פה זה בערך לשבע מנות, במידה ומשתמשים בארבעה סוגי צמחי בר ביחד. אם משתמשים רק בסוג אחד של צמח בר כתוספת, אז יש פה כמות של 28 מנות. עכשיו, הצרור הזה אפשר להשיג אותו גם אצלי בבית, אם מישהו יתקשר אליי 052-866-3959, ויוכל להגיע לחיפה, או שאני אשלח לו בדואר, זה לא בעיה. עלות אגב הצרור היא בסך הכל 20 שקלים. דרך שנייה זה לקנות את זה בבתי טבע. יש כמה בתי טבע שמוכרים את המוצר, זה תוצרת אלומה שלי, אבי יעקובוביץ'. אבל שוב, אם מישהו רוצה לקבל מידע, הוא צריך להתקשר אליי כדי שאני אוכל לכוון אותו, איזה בתי טבע מוכרים את המוצר. למיטב ידיעתי, אני היחיד בארץ שמתעסק עם הנושא הזה. בנוסף לכך, אני רוצה להמליץ על חוברת שאני כתבתי או ערכתי בתור עורך אלומה, קווים יסודיים בריפוי הסרטן, וזו בעצם חוברת שמאגדת כמה וכמה מאמרים טובים של רופאים, מרפאים טבעיים, שבעצם מבוססים על הרעיון שלא צריך באופן אוטומטי לרוץ לרפואה הקונבנציונלי ולבצע את הטיפולים שלה, דהיינו ניתוחים, כימותרפיה והקרנות, אלא אדם שחס ושלום מגלים שיש לו מחלה כרונית, סרטן או מחלה אחרת, אני ממליץ לו מאוד להתייעץ עם כמה בעלי מקצוע, מרפאים טבעיים, יועצים טבעוניים, גם רופאים קונבנציונליים לחוות דעת שנייה, ואחרי שהוא מקבל כמה חוות דעת, כולל ממרפאים טבעיים ויועצים טבעיים, אז הוא יכול לעשות החלטה, שהיא החלטה גורלית, לאיזה כיוון הוא הולך. בכל מקרה, גם אם הוא מחליט ללכת לרפואה טבעית או לרפואה קונבנציונלית, המלצתי האישית, שאין לה שום אינטרס אישי, זה להתחיל להשתמש בעשב חיטה עם צמחי בר, ואני מקווה שזה יסייע. דבר אחרון שרציתי, זה לנצל את ההזדמנות ולהמליץ. עשב החיטה אגב עוזר מאוד מאוד גם לבעיות חניכיים. מי שסובל מדלקות חניכיים, מנסיגת חניכיים, הששת אפטות, שזה אגב ביטוי שמראה שיש חוסר איזון בגוף, יכול להיות הרבה פעמים קשור גם למחלות כרוניות. אז אני מראה לכם, אני כתבתי ספר לפני שנה, רפואה טבעית לדלקת חניכיים, ספר רציני שגם מפרט את יסודות הרפואה הטבעית, ציטטות וידע, ככה שהספר הזה אפשר להשיג אותו, הוא עולה 80 שקלים, אפשר להשיג אותו אצלי. אני מקווה שנהניתם מהסרטון, ואני מזמין אתכם לצפות בסרטון הבא, שהוא בנושא של חרובים, סגולותיהם, התזונתיות, רפואיות וקוסמטיות. תודה.